להיות אדם זה ברגל. זה לעצמך, זה לדאוג לילדים, זה, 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 זה בעיות, זה, זה חובות, זה... לא היינו בעלי חיים. הגמרא אומרת שם מסכת קידושין, מעולם לא ראינו לא ארי קייץ ולא שועל חדווני. היה שועל חדווני אולי אצל כיפה אדומה. אבל אין דבר כזה. יש להם את החיים שלהם, הוא לא צריך, יש לו טרף. הכפירים שואגים לטרף ובקש מהם אוכלם. יש מחור נותן להם, נותן אוכלם בעיתו. פותח את ידך מסביר לכל חי רצון, כל אחד יש לו את מקומו שלו. אז מה טוב כל כך בלהיות אדם? לא הבנתי. נזר הבריאה, נו נזר הבריאה, מה? שונאים וזה ובלגנים ו... כמה בעיות, כמה בעיות אין סוף. אם נסתכל על האנושות, זה משהו מטורף. לא ראינו מעולם, רבותיי, מלחמות של חיות, שיהיה בין קבוצה לקבוצה, והם מתארגנים, וזה הולך להחריף את המחוז של זה. לא תראו דברים כאלה. ראיתם פעם חיות שעשו שואה? כאילו מה? החיה, תדעו לכם, יש, כלומר, אנחנו נראה שהרב כותב שאדם שהוא, זה באמת הדברים שאנחנו רואים עכשיו, שאדם שלא, שאדם שלא חי בדרך התורה, בהמה גרוע, הוא גרוע מן הבהמה. עכשיו נסביר גם פשוט. הרי בהמה, השורש של המילה בהמה, בא, מה? מה שיש בזה הוא זה. אין תוספת. לא תראו לעולם שבהמה תנסה להטיב את מצבה בעולם. לא תראו. אין דבר כזה. גם הבונה, מכירים את הבעלכם שנקרא בונה, שהוא בונה בית, לא תראו בבונה שבונה ועושה עכשיו וילה ועושה מפלסים, כולם אותו בית. יש להם, יש ציפור שיש כן שלה נראה כך, אבל כולם אותו דבר. אף אחד לא מנסה להטיב את מצבו. זה הוא. הקדוש ברוך הוא הטביע בהם, הטביע בהם, הטבעה, אינסטינקטים קבועים בכל בעל חיים. זהו זה. סוס זה סוס, חמור זה חמור, כלב זה כלב, חתול זה חתול, ואריה זה אריה. כל אחד במקומו. לא תראה לעולם שבעל חיים מנסה להטיב את מצבו. אין. לא תראה אריה שיגיד, אללה, נמאס לי לאכול בשר, נראה לי אני עובר להיות צמחוני. אין דבר כזה. לא תראה גם להפך. סוס שאומר, אללה, כל החיים נאכל עשב, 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 מה זה, מה יהיה? מה יהיה הסוף? כל אחד, מה, אני אוכל קש? ואני הולך לפרוק, אני אוכל לפה. אין דבר כזה. תראה, כולם נשארים בקו שלהם לאורך ימים. הם לא מחפשים להטיב את חייהם. טוב להם במה שיש להם. למה? כי אין להם שכל. לא תראו חסוסים או חמורים או פרות או זברות או ג'ירפות שימציאו טילים לראות למרחוק. לא תראו בעלי חיים שימציאו בעולם סמים ותראה אריה נרקומן. ראיתם פעם? אין. למה? הוא לא מנסה להטיב את מצבו, הוא לא מנסה לברוח ממשהו. איכשהו, טוב לו. במה, במה, זהו זה. האדם, תראו כמה שטויות יש לו. יין, ואלכוהול, וסמים, ושטויות, ואבלים, וואי, וואי, מטורף, לא יאומן כי יסופר. למה? כי לאדם יש שכל. עוד פעם, לאדם יש שכל.